ואתמול אריה הלך לעולמו, יוסף בן ישראל, איש כל ישראל, איש רשות השידור לשעבר, מנהל מחלקת התרבות, מי שייסד בעצם את פסטיבל הזמר המזרחי למנצח שיר מזמור. בעצם אומרים עליו שהוא בעצם ייסד את המוזיקה המזרחית בארץ, ואתמול הוא הלך לעולמו בגיל 91. אגב, היה לו שותף נאמן שנפטר לפני הרבה שנים, יצחק לוי, שאסף רומנסות ספרדיות, עשה המון עבודת מחקר ואיסוף וגם שר בעצמו. אני עבדתי עם יוסף בן ישראל כשהתחלתי לעבוד בקול ישראל. הייתה לו תוכנית מצלילי המזרח כבקשתך, ואני הגשתי אותה. כן. אז הוא הגה את הרעיון לפסטיבל הזמר המזרחי, שאחר כך נקרא דרור, על שמה של דרור בן אבי, זכרה לברכה. נכון. ועליו אנחנו נרצה לדבר גם עם דודי פטימר, חוקר המוזיקה. הוא כתב עליו, ראיתי אתמול באינטרנט. נכון. שלום, בוקר טוב דודי. בוקר טוב חברים, מה שלומכם? בוקר טוב. אז הנה, גם אריה כמובן מכיר את יוסף בן ישראל, הוא עבד איתו, יצפר ככה למאזינים, כי אתה יודע, אנחנו פחות רואים עליו, פחות שמענו עליו, לפחות במרשתת. כן, אז נציין רק שהוא נולד, הוא לא נולד כבן ישראל, הוא נולד כיוסף אקילוב בבוכרה ב-1928. בשנות ה-30 הוא עלה לישראל, ותמיד נמשך למוזיקה. דווקא, למרות שהוא מזוהה עם המוזיקה המזרחית, הוא בא מהרקע של אופרה. הוא אוהב מאוד לשמוע אופרה. מה התרומה שלו, אבל, באמת, למוזיקה המזרחית? התרומה שלו הייתה כמי שהיה הראשון שנתן במה למוזיקה המזרחית בתקשורת, ברדיו, מה שנקרא, בכל ישראל, כל ירושלים, עוד מימי כל ירושלים. הוא היה זה שנתן את הבמה הראשונה וחשף אומנים כמו ג'ו אמר, אריסן, פלפל אל מסרי, וכמובן בעקבות פסטיבל הזמר שציינתם, המזרחי שציינתם, הוא נתן במה לאומנים כמו אופרה חזה, זוהר ארגוב, חיים משה, אבנר גדסי, משה הלל וכו' וכו'. כל השמות הגדולים בעצם. השמות הגדולים שאם לא יוסף בן ישראל, אולי הם לא היו מקבלים את החשיפה. וזה לא התחיל בימינו, תחשוב, זה התחיל בתחילת שנות ה-70, אי שם בסוף ה-60. נכון, 1970 בדיוק יצא פסטיבל הזמר הראשון. יאו, אפילו התייעצתי מי ינחה את פסטיבל הזמר, כנראה שכדי להגביר את המוטיבציה שלי להגיש את התוכנית שלו בסך הכל. הוא אמר לי, אני מתלבט בינך לבין יורם גאון. אמרתי לו, יוסף, קח את יורם גאון. כן, ולמעשה הוא סיפר לי שבהתחלה הזמרים לא כל כך רצו, בכלל הממסד לא רצה את הפסטיבל נכון, הזה. נכון, הם קצת חששו להיכנס למין סוג של גטו, נכון, זה גם הייתה ביקורת על העניין הזה. נכון מאוד, והוא גם, בוא נציין שהוא גם ייסד את מקהלת מזמור שיר, שלקחה את הפזמונים המזרחיים והעממיים של אז, של שנות ה-40 וה-30, ונתן להם במה חדשה וחיים חדשים. הוא איבד. הוא יוצר אקום, החל משנת 1954, איבד מעל 200 שירים. שיר המשפט, אזרחים מנאסר הדין, שהוא גם היה אחראי למחזמר הזה, הכל בגלל אהבה, אהבת הדסה, כל השירים האלה, שאולי אם לא הוא היה מוציא אותם לאור, היו נשכחים בהיסטוריה, כי זה זמנים אחרים, זה לא יודע על הרשתות החברתיות. כן, אז אפשר לומר בעצם שמצד אחד הוא בעצם פתח את השער לכל הדבר הזה, לכל התרבות הזאת של המוזיקה המזרחית. מצד שני גם כן הייתה ביקורת, אבל בסופו של דבר התרומה שלו הייתה מאוד מאוד גדולה. הוא בעצם זה שפתח את השער. אוקיי, דודי, תודה רבה. תודה לכם, שיהיה לכם יום נפלא ורק בשורות טובות תמיד. אנחנו נסיים עם שימי תבורי, עם שחורה אני ונבה, שזכה בפסטיבל.